אני נותן לך במתנה את השתיל הראשון בחיי אשר שתלתי באדמה. אני נותן לך במתנה את הקופסה הקטנה אשר לפני מותה נתנה לי סבתא במתנה. אני מעניק לך במתנה את ההתרגשות אשר הרגשתי כאשר ראיתי את אחי הראשון נולד. החיוך של אמא כאשר היא ראתה אותי מאיית וכסעדיי הראשונים. אהבת הילדות הראשונה שלי והנעליים הראשונות שלי. ההשתואבות הראשונה שלי והבלגן בחדר שלי. יומי הראשון בבית הספר. התסרוקת הראשונה שלי. המחברת הראשונה שלי. חבריי לחטיבה. העבר שלי וכל זה. אני מזמין אותך לעבור איתי את ההתקהלות לאור ירח אשר אורחים בעירי בלילות של ירח מלא ובגשמי הזלפות הקסרים כשכבר חורף, את פסטיבלי הפטרונים שלנו, לראות את קריאות החיזור בכל דקסמבר וביחד בשנה החדשה לנסות להגשים את החלומות שיש. חוויותיהם של הוריי וכאבם של אבותיהם, כוחם של אליליהם, שנאותיהם וגעגועם. עתידי, קולי, נשימתי, אני רק רוצה להפקיד אותם בידיי, ועם חלוף הזמן שתפנימי שאני אוהב אותך. עם הזמן את תביני מהי אהבה תורה. את בטח כבר יודעת שמוקדם בבוקר אמלא אותך באהבה. עם הזמן את תביני מהי אהבה, אהבה תורה. רק בשבילך אני כתבתי את שיר זה, אהובתי. עם הזמן את תביני מהי אהבה תורה. לקנסיון אני מזמין אותך. Te invito. Fue lanzada por Herencia de Timbiqui en el año 2011. השיר אני מזמין אותך. Te invito. בוצע על ידי Herencia de Timbiqui בשנת 2011.